יום דף למד, נתחיל שלוש שורות מסוף העמוד הקודם. זה הכלל לא יובא מקדוש, שכל המטיל מים צריך לקדש ידיים ורגליים. מי שלם רגליים משום לצצות, צריך לנקות אותם. אלא ידיים הייתיים, אומר רבה בזאת אומרת מצווה לשפשף. אם נתזו לו ניצוצות מרגליים על הרגל, יש מצווה לשפשף אותם עם היד. למה? שלא יגידו שהוא לא יכול לקלח את המרגליים, אלא הם שוטטים. אם המרגליים שלו לא יכולים לקלח, אז כנראה שהוא אחד כזה גם לא יכול ללדת. אז הבנים שלו הם לא שלו, יוציאו עליהם לעז שהם ממזירים. מסייע לי לרבה מי, למה רבה מי אסור לאדם שיצא בניצוצות של גבי רגליו? בני שנראה כקרות שופחה, הוא מוציא לעז על בנם שהם ממזירים. אומר רב פופר, צועה במקומה. מה פירוש במקומה? בנקב פי הטבעת. אסור לקרות קריאת שמע. האדם הזה שיש לו שם צועה, אסור לו לקרות קריאת שמע. איך אדם? אם זה נראית, אם זה נראה מבחוץ, פשיטה. אם זה לא נראית, אז מה? לא ניתנה תורה למלאכי השרת. איך הוא? עד כמה יכול להחמיר? עונה הגמרא לו צריכה שזה בצורה כזאת, שכשהוא יושב, נראית. אבל עומד, ואינה נראית. זה מתכסה על ידי הגוף. אז במקרה כזה, רב פופה מחמיר. הוא אומר, אסור לקרות קריאת שמע. ומה ישמו מצועה על בשרו? דיתמר, צועה על בשרו. באופן שזה מחוסה. או שהיו ידיו בבית הכיסא. אדם יושב, הידיים שלו דרך הדלת, דרך איזה חור, בתוך בית הכיסא. רבונו אמר מותר לקרות קריאת שמע. למה? כי רבונו אומר כל הנשמה תהלל כאן. העיקר זה הריח. אם אין ריח לא טוב, יכול להלל. רב חסדא אמר אסור לקרות קריאת שמע. למה? כי מה שכתוב כל עצמותיי תאמר לה. כל העצמות צריכים להיות נקיות. אוקיי? אז כל הוויכוח שמה, זה כל עצמותיי תאמר לה, או כל הנשמה תהלל כאן. אבל בגלל הזוהמה של הריח, אף אחד לא מחמיר. אז קושיה על רב פופה שהוא כאן בא ומחמיר. עונה הגמרא, במקומו נפיש זוהמה. שלא במקומה לא נפיש זוהמה. אם זה סתם על הגוף, אז זה כבר התייבש. זה לא כל כך נפיש זוהמו. אבל במקומו, שחמה היא, שלא יצאה לאוויר, לא נתפזר איכה. זה מאוס. תונו רבונו, הלכה בסעודה. יש הלכה בסעודה. אדם יוצא להשתין מים, נוטל ידו אחת. אותו יד שהוא שפשף בה, צריך לטול אותה. ונכנס. דיבר עם חברו, באמצע הסעודה יצא, התחיל לדבר עם החבר שלו והפליג. זאת אומרת, שעה הזמן, נוטל שתי ידיו ונכנס. למה? כי כיוון שהוא השיח את דעתו מהסעודה ולא שמר את הידיים, ידיים עסקניות, צריך לטילה מחדש. וכשהוא נוטל, לא ייטול מבחוץ ויכנס. מפני חשד, יחשדו בו שהוא לא נטל ידיים, אלא נכנס, ויושב במקומו, ונוטל שתי ידיו, ומחזיר התפיח על האורחים. הוא מחזיר את הכלי הזה כאילו מעל האורחים, ושואל, יש פה מישהו שרוצה ליטול ידיים? שכולם יראו שהוא נטל ידיים. אומר, הפכי זה לא המרן, אלא שהוא נכנס לשתות, הם יושבים במסיבה של שתיית יין, אז יחשדו בו שהוא לא נטל ידיים. ולמה באמת הוא צריך לטול ידיים? כי שמה הוא יגרר ויוכל קצת פת. אבל אם הם יושבים לאכול, נוטל מבחוץ ונכנס. אף אחד לא יחשוד בו. דמיד הידיע דענין הדעתי. הוא לא יכנס עם ידיים לא נטולות. ודאי שהוא נטל ידיים. אומר רב נחמן מריץ רוק וענו, אפילו לשתות נעמי מיד הידע דענין הדעתי. מכירים אותי כולם, אף אחד לא יחשוד בו. אומרת המשנה, אין אדם נכנס לעזור או לעבודו. אפילו טהור. מה שכתוב לעבודו, זה לאו דווקא. אלא כל בן אדם שנכנס לעזור או, לא יכול להיכנס עד שיתבול. הגמרא תבאר למה.
חמש תבילות ועשרה קידושים תובל כהן גדול ומקדש בו ביום. הכהן גדול מחליף כמה פעמים ביום כיפור את הבגדים. בהתחלה לובש בגדי זהב, מחליף אותם לבגדי לבן, אחר כך מחליף לבגדי זהב בחזרה, שוב פעם מחליף לבגדי לבן, ונכנס שוב פעם לפני ולפנים להוציא תקע והמחתו, ואחר כך חוזר ללבוש בגדי זהב. אז יוצא שהוא חמש פעמים מחליף בגדים. לפני, בין כל פעם ופעם שהוא מחליף בגדים, הוא צריך לעשות תבילה אחת, ושתי קידושי ידיים ורגליים. אחד, לפני שהוא פושט את הבגדים, ואחד, אחרי שהוא לבש את הבגדים החדשים. אם כן, יש לנו פה 1, 2, 3, 4 תבילות, ושמונה קידושים. ולפני שהוא מתחיל, יש לנו עוד תבילה, זו תבילה חמישית, ויש לנו גם כן קידוש אחד לפני שהוא, איך מיד שהוא לבש את הבגדים, קידוש אחרון אחרי שהוא פושט את הבגדים בסוף היום. אז אם כן, חמש תבילות ועשרה קידושים תובל כהן גדול ומקדש בו ביום. וכולן, כל התבילות, כל ארבעת התבילות, על בית הפרווה, שזה היה בתוך האזורו, אמנם מעל הגג, אבל במקום קדוש, כי כך כתוב בפסוק, שהוא צריך לטבול במקום קדוש. חוץ מזו בלבד, התפילה הראשונה, שהיא לא בגלל יום כיפור, אלא בגלל עצם זה שהוא נכנס לעזורו, אז זהו טובל בחול, עדיין בחוץ. פרסו סדין של בוץ בינו לבין העם, כדי שהוא יוכל לטבול. סדין של בוץ זה סדין של פשטה. שאלו את בן זוימו, תבילה זו שכל אדם שטובל, שנכנס לעזור צריך לטבול, למה? אמר להם, ומה הכהן גדול הזה, המשנה מקודש לקודש? ממקום קדוש למקום קדוש. וממקום שאנוש קראת למקום שאנוש קראת. בשני המקומות שהוא עבד, בעזורו, מי שנכנס לשם בתומי אנוש בקורס. בכל אופן, טעון תבילה, המשנה מחול לקודש. וממקום שאין אנוש קראת, אם הוא נכנס לשם בתומה, מחוץ לעזורו, למקום שאנוש קראת, אינו דין שהיא טעון תבילה? רבי יהודה אומר, לא מסכים. זה לא לימוד, אלא שרח תבילה איזו. כדי שיזכור תומה ישנה שבידו ויפרוש. אם תחייב אותו לטבול, אז הוא יצא רגע, יעשה איזה סטופ, ויעשה, רגע, למה רוצים שאני אטבול? כי אולי אני תמה. אז הוא ינסה לחשוב, ואם הוא באמת תמה, הוא יזכר בתומה ישנה. ואז הוא לא ייכנס. אלא אם כן, הוא יכול לטבול ולהיכנס. זאת אומרת, תלוי איזה תומה. ומה יקום מפלגי? מה נפקמינה בין בן זוימו לרב יהודה? מה נפקמינה אם זה לימוד? או שזה גזירה כזאת. באחו לעבודו. אם אדם לא טבל, ונכנס לעבד, אם הוא חילל את העבודה. באחו לעבודו כל מפלגה, לבן זוימו מוכיל לעבודו. זה כאן בכל אומר, את עבודתו מחוללת. רבי יהודה לא מכיל לעבודו. מתפלט על זה, הגמרא או לבן זוימו ממוכיל. מה, זה מחלל את העבודה והתניה? כהן גדול שלא טבל ולא קידש בין בגד לבגד ובין עבודה לעבודה. עבודתו כשרה? אחד כהן גדול ואחד כהן עדיות שלא קידש ידיו ורגליו שחיס ועבד. ועבד עבודה עבודתו פסולה. בכל אופן כתוב שגם כהן גדול שלא טבל לא פסל את עבודתו. אז גם בן זוימו מה המקור שלו מכהן גדול? אז ודאי שהוא לא מחלל את העבודה. אז חוזרת השאלה, מה הנפקימין בין בן זוימו לרב יהודו? אלא למי כאן בעסק או מפלגי. אם אדם נכנס בלי לטבול, האם הוא עבר על איסור עשה או לא, לבן זוים או קוי בעשי, לרבי יהודה לא יקוי בעשי. אגב, רואים מכאן שלומדים איסור עשה מכל וחוים, לא כמו מלכס שאין עונשים מן הדין, אבל איסור עשה כן. שואלת הגמרא, ומעיט לי לרבי יהודה אי סבור, שכל אדם לפני שנכנס גוזרים עליו שיתבול, ותניה, מצורע טובל ועומד בשער ניקנו. מצורע, אחרי שעברה לו הצרת, הוא תמה שבעת ימים.
וביום השביעי הוא טובל. ואחר כך, ביום השמיני, הוא צריך לבוא לתוך העזרה. לא ממש לתוך, אלא הוא עומד בשער ניקנור, כמו שהוא עדיין מחוסר כפורת, ומכניס את הראש, ואת הבוען, את הבעונות של היד, את הבוען של היד, ואת הבוען של הרגל, כדי שהכהן יזיע עליו שם, מהשמן ומדם האושם. אז מצורת טובל ועומד בשער ניקנור, ביום השמיני בבוקר הוא טובל שוב פעם, אפילו שאתמול הוא טבל. רבי יהודה אומר, אני לא צריך טבילה שכבר טבל מבערב, כבר אתמול הוא טבל. אתה רואה מפה מפורש, שרבי יהודה אומר שלא צריך טבילה. עונה הגמרא, מה אתה רוצה? הוא כדקוטונית, כדטונית טיימה שכבר טבל מבערב. הוא יודע בוודאי שהוא טבל אתמול, מה הצורך שיתבול היום? מה שגוזרים על כל נכנס לטבול, כיוון שאולי לא טבל. אז אולי הוא לא זוכר כל מיני תומות ישנות, אבל זה שטבל אתמול הוא זוכר. נו, אז מה היה בכלל המקשה? הבינו דקורי לא מי קורי, לא כתוב מפורש שכבר טבל מבערב. שמי דקור, בואי למיר מהחיטי עליי, הוא רצה לשאול על זיקושי אחרת. הוא הביא את הברייתא הזאת כי הוא רצה להקשות ממנה על עוד ברייתא. רב יהודה אומר, לא, סליחה, לשכת המצוראים, הברייתא שם המונה את הלשכות שהיו בעזרת נשים. אז בלשכה צפונית מערבית הייתה לשכת המצוראים, ששם המצוראים טובלים. הלשכה שהכי קרובה לשער ניקנור, כי הקיר המערבי של עזרת נשים הוא הקיר המזרחי של העזרה. רבי יהודה אומר, לא מצוראים בלבד אמרו, אלא כל אדם. אופה! מקודם רבי יהודה אמר שמצוראים לא טובלים. פה מה הוא אומר? לא רק מצוראים אלא כולם. לא קשה. עוד תביל, עוד לא תביל. איפה שהוא אמר שמצורע טובל, מדובר שהוא לא טבל אתמול. והבית הראשונה מדובר שהוא טבל אתמול. היא זה לא טביל? אז אפילו אם הוא טבול היום הוא לא יכול להיכנס. הערב שמש ביי. הוא עדיין תמיד שלא תשכח חמה. אלא, הידי והידי דתביל, או דאסך דעתי או דלא אסך דעתי. אדם טהור שהשיח דעתו מלשמור על הטהרה שלו, צריך עוד פעם טבילה. יהיה אסך דעתי? לא מספיק טבילה. אני אפחד אולי אם נכנס אוהל המת. אז עד שלישי ושביעי ביי. כל אדם שנטמע בתומת מת צריך לזות עליו מאיפר, ממים של אפר פורה אדומו, ביום השלישי לטהרתו וביום השביעי. דאמר רב דוסתאי בר מצון אומר רבי חונן, איזה חדה צריך לחזור שלישי ושביעי? אלא הידי והידי זה לא אסך דעתי. ולא קשה. עוד תביל על דעת ביאת מקדש, עוד לא תביל על דעת ביאת מקדש. תלוי מה הוא חשב בתבילה. אם בתבילה הוא חשב שהוא הולך להתאר על דעת הרמה הגבוהה מאוד של טהרה, עד כדי לבוא למקדש, אז מחר הוא לא צריך לטבול עוד פעם. אבל אם כשהוא טבל, הוא רק טבל על מנת להתאר לו, על מנת רמת טהרה כזאת של ביאס מקדוש, הוא צריך עוד פעם תבילה. ואם הייתם אתני, בברייתא השנייה, לא מצוראים אמרו, תמחוק את המילה בלבד. אלא כל אדם, זה מה שרבי יהודה אומר, מצורע שטבל אתמול, לא צריך היום לטבול, אבל שאר בני אדם כן. רבי נעמה, רבי יהודה לדבריהם דרבנן כאמר לב, לדידי אני אישית סובר שמצוראו אין צריך תבילה. אבל לדחו שאתם אומרים שהמצוראים כן, הודו לי מי, הודו לי איזי, מי את? לפחות זה תודו לי איזי, זה כאילו, זה מילת שימוש כזאת. דלא מצוראים בלבד אמרו, אלא כל אדם. ורבונו, למה באמת רק מצורה, למה לא כל אדם? הם סוברים, דווקא מצורה צריך לטבול. מצורה דייש בתומו. כל הזמן היה רגיל עכשיו להתעסק עם להיות תמה. אז הוא צריך לטבול עוד פעם. אבל כל אדם לא דייש בתומו, הם נזרים. אומר עליה באי אלי רבי יוסף נאי מרבון און דפליגה על ידי רבי יהודה. הרבון און הראשונים בבית הראשונה שהבאנו שמצורה טובל ועומד בשער ניקנו, לא כמו שחולקים הרבי יהודה שפותר את המצורה מטבילה. נגיד אולי הם סוברים כמו בן זוהם מסביר אלו, שמה?
שיש קל וחומר, שכל אדם שנכנס לעזור צריך לטבול. אז גם מצוירו צריך לטבול, אפילו שהוא טבל אתמול. אז למה אומרים דווקא מצוירו? לא דווקא. ואי דקטונה מצוירו? להודיע חוק כוחו דרב יהודה, שאפילו את המצורע הוא פותר מטבילה. או שנגיד, אוי דילמה, לא. רק במצוירו הם מחמירים. כמו שאמרנו קודם, שיינה מצוירו דדייש בתומו. ענה לו רבי יוסף, אומר לי, הצברה השנייה הנכונה. שיינה מצוירו דדייש בתומו, אבל לא בגלל שהם סוברים שכל מי שנכנס לעזור צריך טבילה. אמר לו הבא אלה רבי יוסף, טבילה זו, שהוא טובל כי... לפי רבי יהודה שאמר שזה רק בא להזכיר לו שאולי הוא אם הוא תמה בתומה ישנה הוא ייזכר. זה לא בעצם תבילה לטהרה. חוצץ או אינו חוצץ, יש בדין החציצה. אז ענה לו רבי יוסף, אמר לו, אפילו שאולי בעקרון אתה צודק שלא היה צריך להיות דיני חציצה, אבל כל דתקון רבונו כן דורי תתקון. אז יש חציץ. אמר לי הבא אלי רבי יוסף, ביה במקצת, שמה ביה או לא? אדם שלא רוצה להיכנס לעזור, הוא רוצה רק להכניס את האצבע. הוא גם צריך לטבול כמו האדם שבא לעזור. אמר לו, בעונות יוכיחו, שהם ביו במקצס וטניה. מצורה, טובל ועומד בשער ניקנור, אפילו שהוא לא נכנס, אלא רק מכניס את הבעונות שלו. מוכח שזה שמו ביו. היא בו ילו. מה הוא שיעשה סכין ארוכה? וישחוט. אדם רוצה, במקום להיכנס לעזור, הוא לא יכול לטבול, לא יודע מה, רוצה לקחת סכין ארוכה, לעמוד בחוץ ולשחוט. הוא צריך לטבול? טיבול אלה בן זוימו, שמצריך טבילה, מקל וחומר, מכהן גדול, וטיבול אלה רבונן דפליגה על ידי רב יהודה, זה רבונן האלה שאומרים שכל בן אדם שנכנס לא צריך טבילה. של הברייתא השנייה של רב יהודה. מה? טיבול אלה בן זוימו. עד כאן לא מחייב בן זוימו, אלא לגבוי, למי שנכנס פנימה. אבל לברוי, מי שעומד בחוץ, לא חייב אותו טבילה. אוי דיל מעט, טילים שוכה. כמה שמחזיק סכין, אולי הוא יגרר אחריה אל תוך העזרה. אז לכן הוא חייב לטבול. טיבול אלה רבונו דפליג על ידי רבי יהודה ופותרים מטבילה. עד כאן לא יקם רבונו נוסום, דולו יקוביד אבוידו, שהוא נכנס טעם. אבל לא חייב קוביד אבוידו. אולי הם גם מסכימים שצריך לטבול. אוי דילמה לא ישנו, תריקו, שאלה עומדת, אין לזה פשיטות. עד כאן דף למד.